גבי נתתי למכים ולחיי למורתים, פניי לא הסתרתי מכלימות ורוק. אומר ישעיה, בניי סרבנים הם, בניי טרחנים הם, על מנת שלא תכעוס עליהם. אמרתי לו, על מנת, כן, כלומר מסרתי גופי למכים, לא מנעתי ללכת מחשש פן יכוני. עם ישראל, ולחיי למורתים, מסרתי לחיי למורתים שערותם, לא מנעתי ללכת מחשש פן יכלימוני וירוקו בפניי. תראה מה זה, ישעיה הנביא. באדוני אלוהים יעזור לי, על כן לא נכלמתי, על כן שמתי פניי כחלמיש, ואדע כי לא אבוש. חלמיש זה סלע חזק, כמו חלמיש למעין ומים. קרוב מצדיקי מיריב איתי נעמדה יחד, מבעל משפטי ייגש אליי. אומר, השם המצדיק אותי בדין הוא קרוב אליי, לכן מי שרוצה לריב עמדי נעמוד אני והוא יחד, בוודאי לא יוכל לי. מי שרוצה לבוא איתי במשפט יבוא אליי, יבוא איתי. הן אדוני אלוהים יעזור לי, מי הוא ירשיעני, הן כולם כברת יבלו עש יאכלם. כנראה זה הגויים, הגויים. עש זה תולעת של הבגדים, כולם כבגד יבלו. בכם ירא אדוני שומע בכל עבדו, אשר הלך חשכים ואינו הורה לו, יפתח בשם אדוני וישען באלוהיו. אמת. אפילו צרה באה עליו חס ושלום, יפתח בשם השם, הולך חשכים, לא ידאג. הן כולכם קודח אש מעזרי זכות, לכו באור אשכם ובזכות ביערתם, מיד הייתה זאת לכם למעצבה תשכבון. אומר, אבל באמת כמעט כולכם מעבירים את חמת השם, מבעירים, מעזרים את המקום בניצוצי אש. לכו באור אשכם, לפי המעשה כך יהיה הגמול, ובזיקות ביערתם. עד כאן.